שלום, אני מאיה בג'רנו, ואני אקרא שיר של שלמה אבן גבירול, שגם הוא עוסק בקשר הגורלי שבין סבל, כאב, ידע, חוכמה, לבין היצירה. זה אחד, מי שמכיר את חייו של אבן גבירול יודע שהמחלה והסבל היו מנת חלקו, אבל זה לא פגע ביצירתו, להפך. יצירתו השירית הגיעה לגבהים ונסקה לעומקים שעד היום היא מהדהדת ומרגשת. לו הייתה נפשי, לו הייתה נפשי מעט שואלת, לו הייתה ליל ביום עומלת, איך אעלוז רעי ובמה אעלוץ, האם היחל? נמשכה תוחלת, הן מדרוש חוכמה, בשרי נעקל, ובשר אחרים אהבה אוכלת. לו אמצאה שכלות מעט, כי אין לך מכה אנושה תערוך איוולת. על כן מאוד יגע ולא ערף מעט, לו מצאה ידי כבוד כהלת. אפשט לבוש תאבל, והדעת לבוש. אור לבשה או כיסתה בתחלת. כי מעשה נפשי כאילו נואשה לי ממצוא כבוד והיא נוחלת. דלתי יגונים פתחה אליי, הכי דלתי ססונים אחריי נועלת. מה לאנשים יאמרו, איך תאהב כבוד אשר אימל כראש שיבולת? הן כי תבקש מעלות שנבצרו, בדמי בני יום חרבך נגאלת. אמרו למוכיחיי, ומיני יחשו, כי שמעה אוזני דבר בן פלט. אם האדמה לא תסימני לראש, אין האדמה אהבה משכלת. לו ידעה מאתמול רום מעלות, נפשי לרגלי הייתה נופלת. על היקר אחמול, והאל יענה נפש אשר על היקר חומלת. אולי אלוהים שם בפי דבר, כמו אבן יקרה ותהי גחלת. כשיר אשר יושר, בירך אף אנוש, מבין אמריו חלבנה ושחלת. לו כצורי הזה בבית לוט ידעו, אנשי סדום הידפקו על דלת.